יבוא דף פייטס, בעזרת השם, שבע השורות האחרונות של הדף הקודם בנקודותיים. למדנו במשנה, אם אישה נישאת על פי עדות של הידךות שבעליו מת, אחר כך בעלה חוזר, צריך או גט מזה או מזה. תצא מזה או מזה, ושניהם צריכים לתת לה גט. וראה תגמור, בי שלמה מרישו אם תיבו יהיה גט, כי הרי אשתו, אז לא יוכל לצאת בלי גט. אלו מי שני... הרי כל הניסויים שהיו עם השני, היו בטעות. חשבו שהיא לא יהיה שסיש, באמת היא שסיש. אז התברר, אמה, למה צריך גט? זנוז באלבום. וממילא, למה היא צריכה גט? עומר אבונה, הגט הוא מדראבונו, גזי רושם היו אמרו. אנשים יתלו, בכשרות, לא אמרו שעברו כאן עבירה. היו אמרו, איך התחתנה עם אדם אחר? גירש זה, בעלה הראשון לפני שיצא לחוץ לארץ. גירש אותה, ונוס הזה. עכשיו שרואים שהוא לא נותן לגט, ונמצא שסיש, שהוא יצא שלב בגט. לכן חייבו שייתן לה גט. שאל תגבורי אי יוכל שיש כזה חשש. סייפה לכותל המשנה לעלו נראה. שאני נשאר שם במשנה. שכל מה שאמרנו במשנה שתצא מזה ומזה זה דווקא שהיא נישאת על פי הידי חוד. אבל אם היא רק נתקצ'ה, היא רק התארסה, קידושין. הומו לו מייז באי לך ואחר כך בו ביילו, לו מוטרס לאח זולי. משמע שהיא חוזרת בלי לקבל גט מהשני. עושם נאמה, נאמה, אנשים יחשבו איך היא התקצשה לאדם אחר. גירש זה וקידש זה. ועכשיו רואים שלא נותן לה גט, ונמצא סי ששי, ששישו איזה שלו ששי, יהיה בגט. אומרת הגימור, לא ילום, לא, בואי יהיה גט, ובאמת גם שם היא צריכה גט. שואלת הגימור, אם היא צריכה שם גט מדי רבונון, יש כאן חשש חדש של מאריס עין. מה יאמרו? השני נותן לה גט, למה הוא צריך לתת לה גט? כי הראשון גירש אותה, והיא התקדשה לו, ולכן הוא צריך לתת לה גט, ועכשיו היא חוזרת לראשון? היא יוכן נמצא זה מרזר גורסוסה משני סרסו. אנשים יאמרו, מה יש כאן? אדם גיר והשני גירש אותה, אז היא חוזרת לראשון, זה איסרו מן הטוירו. נהג עם אורי, קראבי איסא קיפה, משתתן וסביר את קראבי איסא מן קיפה, שלמד בדף י"א, דאמר שאם מן הנישואין, האדם גירש את אשתו והתחתנה עם אדם אחר, גם כאילו גם נישואין, אז אסורה לחזור לבעל הראשון אחרי שהבעל השני מת או שהוא גירש אותה. אבל מן האירוסין רק התארסה לאדם אחר, מותר מותרס לארזו, לכן אין חשש. שואלת הגמור מה אמרנו, שבאמת גם במישנה לאלון, היא צריכה לקבל גט, מהזה שקידש אותה, רק אחר כך היא חוזרת לבעל הראשון. עמידה קוטונה סייפה שם במישנה, אף על פי שנוסה לו אח זה שאירס אותה גט, לא יפוס למנה כהונה, היא לא נחשבת לגרושו. ואם בעלה הראשון מת, היא אלמונה וטרס לכהן. מכלל דלוי בואי גדי בואי גט מדה רבונון, אמרה היא לא יפוס למנה כהונה, הרי אפילו ריח הגט כמו שנראה לאלון, פוסם מנה כהונה, גם כאן, כיוון שמדה רבונון מחי אלא ודאי שלא נותנים לגט. אלו סייפה עמרי קידושתו הושגו. בסייפה אין חשש שיאמרו יש אסי שיועץ ישלם בגט. כי יאמרו נכון איך התקצר אדם אחר? כי הבעל הראשון גירש אותה. איך היא יוצאת מהבעל השני בלי גט? יאמרו שהתברר שכל הקידושים היו בטעות. אומר רש"י למשל יאמרו שהוא קידש אותה בעל תנאי על מנת שהוא כהן. והתברר שהוא ישראל אז הקידושים בטלים לכן לא צריכים גט. האחרונים גם מעירים שהדוגמה שרש"י נתן זה לאו בדווקא. כי כאן הרי מדובר שאנשים יאמרו שבעלה הראשון גירש אותה, אז איך היא הולכת להתחתן עם כהן שאסור בגרושו? לאו דווקא הייתה טעות אחרת. אומרת הגימור אם כך, רי נאמי במשנתנו, שהיא ניסייס על פי עדי חוד, עמרי ניסוי טעוס אבו. אז אפילו שאנשים יטעו לומר שהראשון גירש אותה וזה השני, הוא נשא אותה, אבל יאמרו, יוצאת ממנו בלי גט, כי זה היה יתברר שהייתה טעות. עונה הגימורי קונסו רבונון. באמת, זה רק חשש רחוק. שאנשים יטעו, שיאמרו שהבעל הראשון גירש אותה, וזה השני נשא אותה, ועכשיו יוצאת בלי, בליגה, זה חשש רחוק, כי גם מי שיחשוב, כך יאמר שקידוש אתו הוסבו. נשאו אתו הוסבו. אלו מאי, אפילו על החשש רחוק, כנסו את החכמים. ולא תולים טוענים כמו שדיברנו, כדי שתברר טוב, לכן כנסו אותה גם בזה. שואלת הגמור, סייפה נמליק נשואו, שהיא הלכה והתקדשה לדם אחר? עונה הגמור, רי שדא עובדו איסוריה, היא עשתה נישואין על פי העדות, ו קונסואו, סייב דלא דאיסור היה הקידושין, לא קונסואו רבנו. מה למדנו אחת הקנוסס, אין לו קסובה. מה הייתה אם התקינו לו רבנו קסובה לאישה, כדי שלא תהי קלו בנו ולא יציאו, כי הוא ידע שזה עולה לו כסף. או תהי קלו בנו ולא יציאו הרי מצווה לגרש אותה, לכן אין לה קסובה משני הבעלים, גם לא בבעל הראשון. מה למדנו גם אין לו פיירויס פירות שהבעלים, אחד מהבעלים או שניהם אכלו מניחסי מילוק שלה, לא צריכים להשיב לה, ולא עם מזוינס שהיא לבתה, ולא היא בלויס של ניכסי ציימברזה שהיא הכניסה, נשאר אצלם. תנאי כסובה ככסובה דומה, וברגע שאין לה כסובה, גם אין לה את כל הדברים שתנאי כסובה של מזוינס ובלויס זה ניכסי ציימברזה. מה עם פיירויס? פיירויס הרי לא מתנאי כסובה. פיירויס זה להפך, זה זכות של הבעל לכל פיירויס. אומר רש"י, אבל לאי למדנו שנכון, שבעל שמגרש את אשתו לא צריך להחזיר את כל הפירות שהוא כבר אכל עד כעת. אבל אם ניסד באלמונה לכהן גודל אז הוא צריך להחזיר לפירות כמו שלמדנו ליל, אז אולי גם כאן זה הרי כל מה שהוא מקבל את הזכות של הפירות כיוון שהוא מתחייב תמורת זה להוציא אותה, לבדות אותה מהשבי. כאן שהוא לא מתחייב בכסובה, אין התחייבות לבדוט אותה מהשבי, הוא יכול היה צריך להחזיר את הפירות, כנסו אותה שלא צריך להחזיר את הפירות. מה למדנו? נוט לו מזה ומזה, מאחד הבעלים או משניהם היא נתנה כסובה, היא מחזירה. אומרת הגמור הפשיטה, כיוון שזה לא מגיע לה צריכה להחזיר, עונה הגמור המאודתיה שזה רק קנס מה סכין דה טופסו, כיוון שהיא כבר תפסה, לא מפקיד ממנו, כל מה שמענו שמוציאים ידה. מה למדנו? אבלד ממזר. אז כך, זה שאבלד ממזר מהבעל השני, זה ברור, זה מדוי רייסי, כי תברר שאיש איש. אבל למדנו משנה שגם אבלד מהראשון, דהיינו אם הבעל הראשון חוזר ולוקח אותה, ועכשיו הם הולידו בן אבלד ממזר. למה הוא ממזר? הרי מדוי רייסי, זה... זה... הוא היה יכול להחזיר אותה. זה רק מדרבנון, אבלד ממזר מדרבנון. זה הכל הנושא של הסוגיה הבאה, וקודם כל מקדימה, הגימורה מביאה משנה ונראה עוד מעט מה הקשר. נא נוסום, למדנו משנה מסכס טרומס, אין תורמי מן הטומה על הטהור. אדם יש לו פירות טבל שהם טמאים, פירות טבל טהורים. אז לא יפריש מן הטמיים על הטהורים, כי הכהן מפסיד מכך. כי טרום טמאה אסורה באכילה, יכול לשמש בה רק להסקה, אכן יפריש מן הטהור על הטהור ומן הטמא על הטמא. עוד מעט נראה בגימורה, זה כלול באיסור של מנהרו על היופק. אביא אם תורם הוא כן עבר והפריש מן הטמא על הטה בשויגג, למשל, הוא לא ידע שהפירות טמאים. תרומו עושה תרומה. התרומה חלה בדיעבד, והוא נותן זאת לכהן, כמו שנראה להלום בגימור, דורשים זאת מהפסוק, שבדיעבד, גם מנהור על היופי, התרומה חלה. אבל אם הוא עשה את זה במייזיד, הוא ידע שהפירות טמאים, בכל זאת הוא עשה זאת? לא יהאוסו ולא יהיה כך שאני לא במשנה. עכשיו, מה יהא לא עושה ולא כלום? נחלקו המרואים. עומר אף חיסדה, לא יהא ולא כלום כל אי כאילו לא עשה בכלל כלום. ואפילו היה אי אפילו המידה הזו שהוא תרם אותה מנת מהטפורות הטבעים עוד הליטיב לזה חוזר להיות טבל. ועכשיו צריך להפריש מהטוער לכתחילה חדש. רב נוסר רבי ישי אומר, לא יוסף אלוקמת הכנס השיריים, את הפרות הטהורים שהוא, שהוא רצה שהם יהיו שיריים שהם יצאו מכלל טבע על ידי ההפרשה הזו, זהו לא הועיל, הוא צריך להפריש מהם שוב. אבל טרומה והפרות הטבעים שהוא עשה אותם לטרומה, הם טרומה הרי מדוי רייסה, אז זה ודאי טרומה לכויין, אבל הוא צריך להפריש שוב מהטוער. רב חזדה לא אמר כרבנוסם רבי שי. די אמרס אב ותרומה רק צריך להפריש עוד פעם. זימנין דפוש אבל הם אפריש. הוא אי אפשר הוא יאמר, הרי אם אתה אומר שהפרות האלה הם תרומה, אז למה צריך להפריש עוד פעם? לכן כדי שהוא יצטרך, שהוא יבין שהוא צריך להפריש עוד פעם, אז אמרו שמשהו יפריש לא חל בכלל. והגימור עוד מעט תקשה. איך חז"ל יכולים לעקור מן התירה? מדועי רייסא זה תרומה. וחז"ל אומרים שזה לא תרומה. עוד מעט הגימור תביא הזאת. שואל את הגימור רב, מה ישנה? הגמ התוירם קישוס, או תרם קישו, ונמצא סמורו. נמצא שזה לא ראוי לאכילה, זה מר. ובזה הוא פתר את כל הקישויים שהם כן ראויים לאכילה. או אבטיח ונמצא סרוח. תרומה, הקישו המר הזה, האבטיח הסרוח, הוא תרומה, נותן זאת לכהן, הכהן משתמש בזה לבימותיו למשל. אבל וירזו ואיתרום, מהקישויים האחרים, קישו טוב, אבטיח טוב. אז מה רואים? שאפילו שירזו ואיתרום בכל זאת, משהו כבר תרם זה תרומה. ולא אומרים שאם לא נאמר שזה לא תרומה, עונה גמור שויגג גם בייזיד קורומיס. כאן זה שויגג, התוהיר עם קישוס ונימצס אחר כך שזה מורו. אבטח ונימצס אחר כך שהוא שרוח. ממילא, שויגג לא יובן איסורי, הוא לא עשה איסור, רצה לתרום מן היפים. ממילא, גם אם נאמר לו שזה טרומה, הוא ישמע בקולנו לחזור ולתרום. אבל מייזיד, דיברנו מי שתרם במייזיד במייזים אל התוהיר, עובר על דברי חכמים, קורא ואמר אז איסורי. אז אם נאמר לו שזה... תרומה, אתה צריך לתרום שוב? הוא לא ישמע בקולנו, לכן העדיף הוא לומר שזה לא תרומה, כך הוא יבין שהוא צריך לשוב ולהפריש מן הטרומה. בקשה הגימור הסתירה נוספת שיש כאן. ורומש שויגג אה שויגג, אוכל לגבי הטרם מן הטומה על הטר קוטונה בשויגג, טרומה עושה תרומה, לא צריך להפריש עוד פעם. אוסום בנמצא שרוח או נמצא מורו, קוטונה תרומה וירזוב איטרם, אפילו שעשה את זה בשויגג. עונה הגימור אוסום שויגק קורב למייזיד. זה הר בואי דלמיטה מצליח לטעום לפני שהוא משתמש בזה לתרומה. וטויס מקשים, איך הוא יכול לטעום? זה טבל, אסור באכילה. אומר טויסס שיוריד חתיכה קטנה, שתי חתיכות קטנות, יפריש קצת על קצת, וזה שהוא כבר יפריש עליו, יטעם אותו, ואז אם הוא רוצה שזה טוב, יפריש את כל הכישו על כל הכישויים. אבל אם הוא יוצא שלא אותו ייקח אחר. כיוון שזה קצת קורב למייזיד, לכן חייבו אותו לפ... להפריש עוד פעם. המצד שני, הוא שויגג, הוא לא רוצה לעשות איסורים, לכן לא חששו. שאם יאמרו שזה טרומה, הוא לא יחזור ויפריש עוד פעם. בקשה הגימור ורומה, מייזיד המייזיד. אוכל קוטונה במפריש, מן האטומה על מעלתו, במייזיד, לא יעשו כלום. עושו מנן, אמרנו משנה אחרת שם בטרומס. יש פירות שצמחו בעציץ, שיש לו נקב בתחתית. אז זה כמו שצמחו על קרקע רגילה, וזה חייב בטרומס ומייסרס מדוי רייסה. יש כאלה שגדלים בעציץ שאינו נקוב. ממילא, מדוי רייסה, כמעט שלא מחובר לקרקע, זה פטור מתר אז מה יקרה? התורם משאין נוקוב, שזה פטור מדוירייסה, זה בכלל לא תבל, אל נוקוב שחמדוירייסה. אז זה טרומה, משהו תרם משאין נוקוב זה תרומה, צריך לתת את זה לכהן, וירזו ויתרום שוב, מזה שאין, מזה מש... הנקוב, יחזור ויפריש שוב פעם הפרות האלו. אז מה רואים? שאפילו שאמרנו ש... שזה תרומה, לא חוששים שהוא לא יחזור ויתרום? וכמה דובר לכאורה בין במ במזיד בין -במ בשויגג, -במ -במ או נהגים מורה. בתרי מנה צייס, בחד מונלואי צייס. שם זה שתי כלים שונים, זה צמר בכלי נוקוב, no זה צמר בכלי שאינו נוקוב, no אז הוא כן נשמע בקולך, גם כשאתה אומר לו שזה תרום, אולי צריך לחזור ולתרום מאלה שצמחו בנוקוב, no הוא לא יפשע ולא יחזור יר... ויתרום, הוא כן יחזור ויתרום. מה שאין כן, כאן שיש כאן תומי ותור ששניהם צמחו באותו כלי, באותו כלי הנקוב, או, בוב, או בקרקע. או לאו דווקא באותו כלי ממש, באותו סוג כלי. אז כאן שאתה אומר לו זה גם תרומה וגם יאזר ואיתרואים, הוא לא ישמע בקולך. שואל את הגמור לרב נוסם רבי שייד עומר, בזה שהפריש מן התומה על התול, עוסם ולכל מיני טקן שיריים. אבל טרומה ומשמע שלוקחים את הפרות הטמעים, נותנים זאת לכהן והכהן מיד משתמש בזה להדלקה להסקה. מה ישנה מאוד אתנן בהמשך המשנה שהזכרנו כעת? מה יקרה באופן הפוך, מן הנוקוב על שאין נוקוב. אדם היה לו פירות דבל שצמחו בעציץ שאינו נקוב, וכאלה פירות שצמחו בעציץ נקוב. אז, והוא הפריש מן הנקוב שחיה ידועי רייסה, שאינו נקוב שחיה מן הרבונו. תרומו סי תרומה, התרומה חלה, דהיינו הוא צריך לתת לכהן את הפירות האלו שהוא הפריש מן הנקוב על שאינו נקוב, והוא גם לא צריך להפריש עוד פעם, אומר רשי, מזה שאינו נקוב, כיוון שזה רק מן הרבונו, לא חייבו אותו להפריש עוד פעם. אבי <עבא> לויטו אוכיל, לכהן, עד שיועץ לו לתרומה ומאי סממו כמחה. כי מדוי רייסה, זה שהוא הפריש מהנוקו ושאינא נוקו, זה בכלל לא חלה לאף רושה, כיוון שאינא נוקו פטור מדוי רייסה. אז הפרות תבל האלו לא הפכו לתרומה אלא נשארו תבל, אז הכהן אסור לו לאכול זאת, לכן לפני שנותן זאת לכהן צריך להפריש על תרומה זו, תרומה <עבד> או מייסס מקום אחר מתבל אחר, יקר זה יהיה מותר לכהן. אז מה רואים שכן צריך להפריש קודם, אז למה כאן זה שהפריש במ� התומר <עת> צריך להפריש עוד פעם מהתויר, אבל זה שהפריש מהתור נותן זאת לכהן, והכהן מייד משתמש בזה בלי להפריש עליו עם אוקי מאחור. עם הגימורי שי נאוכה. במה הפריש מן התור מהתור? דמי דוירייסה תרומה מאליאסי, כמו שדיברנו הרי בשויג, לא מחייבים אותו עוד פעם, כי מדוירייסה זה חל התרומה. דומי רבי רבי אלוהים, עיניין לתור מנערו על היופי, שתרומו עושה תרומה בדיעבד יחסיב, ולא הסיסו לובחי דברים חמס חלבי ממנו. אם תרימו את החלק למ� אז ניסו חטא. עכשיו כך, ואם אין קודש, נשיאוס חטא לא לומו. אם אתה אומר שבדיעבד התרומה חלה, אז זה חטא. אתה עכשיו נותן לכהן את הפירות החלשים, את הפירות הרעים. האם זה לא חל בכלל? צריך להפריש עוד פעם. אז איזה חטא היה כאן? מכאן לתהיר מנהרו על היופי, שתרומו עושה תרומה. ממילא, כיוון שמדוהירייסה, הפירות הטמאים נהפכו לתרומה, והפירות הטהורים באמת נפטרו מטבלם. אז ודאי שנותן זאת לכהן, הכהן יכול להשתמש בזה מיד. אבל הוא הרחיבו אותו מדרבנון, כיוון שהוא עבר זאת במייזיד, להפריש עוד פעם מן התוארים. אבל בזה שהוא תרם מן הנוקוב שאין הנוקוב, שמדואי רייסא לא חל בכלל, אי אפשר להתיר זאת לכהן לפני שהפריש עוד פעם על זה ממקום אחר. רש"י מוסיף, זה שדיברנו לעיל בעומד א', זה שהפריש משאין נוקוב על הנוקוב, אז ואמרנו שזה טרומה ומותר לכהן מיד, למה? אם הוא הפריש משאין נוקוב על הנוקוב, הפרושה שלא חלה בכלל מדואי רייסא. אז איך מתירים זאת לכהן? עונה רש"י, כיוון שמדורייסע זה לא תבל בכלל זה שהוא לקח משעניונו קוב. אבל זה לא גזרו חז"ל ואיתרו זאת לכהן מיד. מביאה הגימורי, עומא ליה רבל רב חיסדה. לדידור דאמרס, שאדם שהפריש מפירות טמאים על תהורים, לא יאוסו ולא יכלום כל איכר, דהיינו דאפילו ההוא גרייבי. מידה זו שהוא הפריש אותה לטרומה, הודה לטיבלי, זה חוזר לטבל, מי טיימי, גזיירדיל מפרושה, ולמפריש שוב מהתהורים. איך <אח> ייתכן? מיהי כמידא דמדואי רייסא אבי <אח> טרומה. מדואי רייסה זה תרומה, כמו שאמרנו. לכן גם בשויגיאק זה תרומה. במאי זה יתכנסו אותו שיפריש עוד פעם. אז גם עקרו את התרומה מהפירות הטמאים כדי שיפריש שוב, ומשום דיל מפושע אפקו רבונו לחולין. וכי בזדין מסנין לאקו דובה מן התרא? בזדין לוקחים פירות שהם תרומה, אומרים שהם תבל, מתירים אותם. עומר לי אמר לו רב חיס דבאת בטיסברי שישקויה בהתככו עם לאקו דובה הוולד ממזר מזה ומזה. מהבעל השני וגם הבעל הראשון אם הוא חוזר ולוקח אותה. ויש להם משני ממזר כי יש אסיש. אלו מראשון המאי אישתו היא. וישראל מעלי הוא הבן שנולד אם הבעל הראשון חוזר ולוקח אותה. אלו מעמיד הרבונון גזרו שהוא ממזר וכושרין אליה בממזרס, מתירים אותו בממזרס. זה אישום מדוי רייסה לישראל כושר תחתן בממזרס. אז רואים שיש כויה בטחון עם לה קודם מנה תראה. לי ענה לו רבי או אחרי שמואל, אוסר בממזרס. וכן כאוסר רובין, כשרובין הגיע מארצ ישראל לבובל, עומר רבי יוחנן, אוסר בממזרס. ואמי קורא לממזר, לאויסר בארץ ישראל. כנסו שהבן הוא ממזר לעניין זה שהוא אסור בבסיס ישראל. אבל זה רק לחומרה. לכולי אין קו הבת יכולים לעקור מהתירת, רק להחמיר. הוא אסור גם בבסיס ישראל וגם בממזרס. יכול להתחתן רק עם גיאוירס, למען דומה שגיאוירס מותרת בממזר. שולח לרפחיס דה רבי ביד רבחי בר אבונה. מה אתה אומר לי? ואין בעזן מאסנא לאק אדום מנתירא? ואותן היא בברייסן. כפי שכבר הזכרנו כמה פעמים, חז"ל תיקנו, קטן נור, שהתייתמה מאביה. מדי רייסה אין מי שיקדש אותה. אז חששו חז"ל שינהגו במנהג אפקר, לכן תיקנו, שאימה או אחיה יכולים לקדש אותה מן רבונון. היא יכולה למען, בכל רגע יכולה לומר, אין לי רואיצה בביי והיא יוצאת, היא עוקרת את הקידוש למפריע. עכשיו כך, בעל יורש את אשתו. אבל כאן... אם אילו הייתה חיה, ייתכן שהייתה ממהנת בו, היא לא הייתה אשתו, אז איך אפשר לקבוע שהוא יורש אותה? מאמה עשי אודם יורש אשתו קטן או שהוא נשא אותה רק מדרבנון. ושם הם אמרים מי שתעמוד בקוימוסו. אומר רש"י כשתגיע לפירקו בשונים, דהיינו שתהיה בדבי שונים, ובאבו עשי שמאז ואילך היא כבר לא יכולה למען, אז אפילו שהקידוש עם הניסון רק מדרבנון, היא כבר לא יכולה למען, אז הוא יורש אותה. ובסדר להם מי שתכונס לחופה. מיד שנכנסה לחופה, אז אפילו שהיא עדיין יכולה למאן, בכל זאת כיוון שבדרך כלל לא, לא ממענים אחרי חופה, אז הוא יורש אותה כבר אפילו שעדיין קטן לו. רב לזור עמו, מי שתיבול או מתגים או תביון. וברגע שכל אחד לפי שיטתו, אז הוא יורש אותה, זה גם ביורשו וגם הוא מטמא לו אם הוא כהן, אז הוא מטמא לה לקבור אותה, והוא יחלס בגין התרומה. אם הוא כהן, אז יש אסקוי ליען שהיא מותרת בהחלט תרומה. עכשיו קודם כל הגימורת תבער את כל הברייסט, את כל השיטות, ואחר כך נראה מה ההוכחה שיש כה רביעת בזן לאקוד אמן הטרם. ושם אמרי משתמי בקהמוסו, משמע, בסילד אומרים שמספיק שתיכונס לחופה, ושם אומרים מספיק שתמי בקהמוסו, דהיינו, אחרי קידושין לחוד, אף אגדו לנכסה לחופה, הרי אפילו איש תו יגדוי לו, אם היא רק ארוסו, הוא לא יורש אותה. הימי, כך אמרו משמי, משתמי בקוימוסו ותיכונס לחופה. ואוכי כה אמרו לבשם על זה לא מועיל רק כי עומדה בקוימוסו מאני אלו חופה. אם הוא כבר כנס אותה לחופה. והיא עומדה בקוימוסו, היא כבר לא יכולה למהן, אז זה מועיל. והיא לא היא, אבל היא לא עומדה בקוימוסו. אפילו שנכנסה לחופה, היא לא מעני אלו חופה כמעט שעדיין יכולה למהן. מה למדנו רבי לזור עם המשיטי בועל? מה שמה משיטי בועל? בעודה קטנה. ואומר רבי אליעזר אין מאי סקטן או כלום. נראה לה לא דף קו זין, הוא סובר שכל התקונת חכום זה רק, שמותר לו לחיות איתו, אבל זה לא שהיא אשתו לכ אז איך הוא יורש אותה? אם יש כבלת רב לזו, מי שתגדיל ותיבועל, הוא באמת צובר שאין מייסה קטן או כלום, לכן רק אחרי שתגדיל, אז הוא בעל אותה, אז קונה אותה מדוי רייסה, אז הוא יורש אותה. עכשיו לענייננו, כתו נמיאס, לפי בשאר ובסילן, אז אפילו שזה רק מדוי רייסה, אז הוא לא בעלה, אז עבור יוריס לו, אב יורש אותה. קרוי ואב אומר רש"י, כי הרי אב מת, מדובר ביסוימו. אם כך, איך הוא מדוי רייסה, אז בעל? איך הם יכולים לעקור דומן הטרם? לקחת כסף ששייך, ירושה ששייכת לאב, לאחים, לדודים, הקרוב הכי קרוב, ולתת זאת לבעל שמדוירייס זה לא מגיע לו. אז רואים שישקיע בבית חכם, לעקור דומן הטרם. דוחה לו רבה, שם זה עניין מיוחד. הפקר בזן, הפקר. ההויו הוסיפו הצנזור, כאילו שרק פעם היה. הפקר בזן, הפקר. לבזן יש כויח להפקיר, לקחת ממון מזה ולתת זאת לזה. ממילא זה לא הכיר אז דור מן מנתרא כי למומן יש להם כויח. דור עומר רבי צחק מנאי שאפקא בזן נפקא שנמר. כתוב שעזרא כנס את כל היהודים שנשאו נשים נכריות. כל אשר ליאבו דשלוש עשי יום עצה ססורים והזקנים יוחרם כל רכושוי והוא יאבדו מקהל הגוי לו. רואים שיש כויח להפקיר. הרב לוזרע במורכי כתוב אילה הנחל לא יישא שנוחל לו אל עוזרע קוי מישוע בן נון וראשי אוהו וויס למטעו בני ישראל. עד צריך עוד כתוב אלו למלוך, מה עובס מנחיל עם בניהם כל מה שירצו בירושתם. אף עפרושי מנחיל עם מסרון כל מה שירצו. יש כלי הרבה חכמים להפקיר. אבל כאילו מדובר באיסורים, זה אין כלי הרבה חכמים. שואל תשובה גימור, אבל הוא מטעם מתאמלו כתוב. אחרי שהוא קונה אותם מן הרבונון, כל אחד לפי שיטתו, ושם אבסילל, הוא יכול להתאמות לה אם היא מתה, אפילו שהוא כהן. ואוכל מדוי רייסה, או גם אם הוא כהן מתאמלו. אבל הבעל לא. ומדרבון המטעמל או בעל שהוא לא בעלה בכלל בדוירי ציין. אז היא רואים שיש כאבת חכומים? עונה הגימור עם שם דעה ולא מס מצווה. גם לכהן מותר לטעמות למס מצווה שמי שיקבור אותו. היא כמו מס מצווה. שואל את הגמור במס מצווה ואותה איזה מס מצווה כל שאין לו, לוי כויברים. כויבר ואחרים אוי לי נוי סוי איזה מס מצווה אם לפני שהוא נפטר הוא קורא לאחרים תקברו אותי ועונים אותו אז לא מס מצווה. אז למה כאן אתה מחשיב אותה כמס מצווה? עונה הגימור אוכן כי קיבינדו ליארסה לא, קריבו ליהונו לא. מה היא תקרא? היא תגיד לקרובים שלה, תגברו אותי, אמרו, אנחנו לא יורשים אותה, חבל, יורש אותך שהוא יקבור. ממילא אז ימס מיץ ולכן מותר לו. שואלת הגימור מההלכה השלישית שלמדנו, שאם הוא קוייאב והוא והחיל... יחלז בגינו עם מחמתו טרומה, אז רואים שאפילו שמדוי רייסה היא לא אשתו, היא אסורה בטרומה זורו, מדה רבונן היא אשתו ואוכל בטרומה. יש כל בית חכומים? עונה הגימור באמת בטרומה דוי רייסה. אין פירות שצמחו בעוד ציצ'אין אינו נוקוב, זה רק חיה מן הרבונון. כל התרום היא רק מן הרבונון, זה ישקע ביד חכמים להכיל אותה. עד כאן דף פייטס.